כל הליך גירושים מסתיים בסופו של עניין בהסכם. לא משנה במסלול שבחרתם, בית משפט לענייני משפחה או בית הדין הרבני. אבל זה לא הסוף. זה רק ההתחלה החדשה לבני הזוג ולילדים המשותפים שמאתגרים את ההסכם הזה לאורך שנים. ורק אז לדאבוננו מתגלות הטעויות שלא נלקחו בחשבון עוד היום מבעוד מועד. מה שנראה לכם נכון היום, או שאפילו דחקו אתכם להסכים עליו בתחילת הגירושים, יתברר לכם לאורך הזמן כטעות אנושה, שיהיה לכם קשה ויקר מאוד לתקן אותה בהליכים משפטיים נוספים, מייגעים ויקרים. וכל זה עוד לא דיברתי על הנזק הרגשי שלפעמים יכול להתגבש לבלתי הפיך אצל הילדים. נבחרת המומחים המייעצת של הקליניקה לגישור הוקמה במיוחד לצורך זה עבורכם. הקליניקה לגישור משפחתי כוללת ייצוג רגשי, נפשי, כלכלי להסכם המתגבש שלכם. בהערת סוגריים, אנחנו לא פועלים בשיטת חצי-חצי. המידע על זה בסרטון אחר. בסוף, העריכה של ההסכם נעטפת על ידי עורך דין שמייצג את האינטרסים שלכם בבית המשפט או בבית הדין. אזהרת ספוילר, ההסכם לא מתאים למי שרוצה לפעול בכוחניות ולנצל את הצד השני. זוגות שמחפשים לא לפגוע בזכויות שלהם, לא היום ולא בעתיד, יכולים להגיע לאותה תוצאה מבלי לכופף את הצד השני ולשלם על זה הון בדיונים ארוכים ויקרים. יש אצלנו מקום לכל צורך שלכם להביא אותו לביטוי בהסכם הסופי. קבלו טיפ, לא צריך כוח כדי לקבל את מה שאתם מבקשים וצריכים, כי בשביל זה עומד לרשותכם צוות שלם שימצא לכם פתרון מיטבי. תקלו על ההסכם, על הסבל הנפשי שלכם ושל הילדים שלכם לשנים הבאות. תשכחו שיש לכם עוד חיים שלמים וזוגיות חדשה שאתם רוצים להקים. יש לכם שאלות? רוצים להתייעץ?